בשיעור הקודם הראיתי לכם איך אני עובד ומעצב ווידג'ט מובנה שקיים בתוך הדריאים ויבר שנקרא ספריי עכשיו אני רוצה להראות לכם שאנחנו יכולים להוריד עוד ווידג'טים נוספים מהאינטרנט ישירות לתוך התוכנה כתוסף שימו לב איך אנחנו עושים את זה אני ניגש לתוך התוכנת הדריאים ויבר ובחלק העליון יש פה כפתור של הגדרות ובתוכו יש כפתור שנקרא ווידג'ט בראוזר ברגע שאני לוחץ על הכפתור הזה, נפתח לי חלון נוסף ובתוכו אנחנו נוכל לראות ווידג'טים שונים שאני יכול להתקין אותם ישירות לתוך התוכנה שלי לפני שאני עושה את זה חשוב מאוד לזכור שאתם צריכים קודם כל להירשם צריכים להירשם באמצעות המשתמש אדובי ID שקיים אצלכם ואם אין לכם כזה, אז אני מאוד ממליץ לכם ללכת לאתר של אדובי ולהירשם בתוכו האדובי IT הזה יעזור לכם להוריד כל מיני תוספים כאלה ואחרים לאו דווקא לדרימוויבר אלא גם לפוטושופ וכדומה אז אני עושה sign in ואני מזין את המייל שלי סיסמה כמובן ואני אומר לו sign in לאחר שנרשמתי אני יכול לבחור מתוך הרשימה של הווידג'יטים שקיימים כאן איזשהו ווידג'ט ולהתקין אותו ישירות לתוכנה שלי אני אעשה תוסף שנקרא Lightbox Gallery Widget זה איזשהו גלריה שנותן לנו אפשרות לפתוח מין קופסאות כאלה שצצות מעל דף האינטרנט שלנו אז אני עושה קליק ואוטומטית מתקין את זה על התוכנה שלי וכמובן אני עושה Plus and to my widgets בלי זה זה לא יעבוד וכאשר שאני לוחץ זה מתווסף ועכשיו אני יכול לראות שב-My Widgets, ומה שאפשר לראות פה My Widgets ו-Adobe Exchange, שזה בעצם התוספים שקיימים אנחנו יכולים לראות שזה מותקן עכשיו אני יכול לסגור את החלון ובעצם לייצר את הגלריה הזאת אני פותח קובץ html נקי פשוט ואני אשמור אותו אני אקרא לו גלריה אנחנו נעבוד על קובץ בלי עיצוב כדי להוסיף את אותו ווידג'ט שאני רוצה, אתם עושים דבר כזה אתם יכולים לתפריט את שנקרא insert ויש לכם בתוך ה-insert אופציה שנקראת widget כשאני לוחץ על widget אוטומטית נפתח לי חלון שדרכו אני יכול לבחור את הווידג'טים שמותקנים לי בתוך ה-dreamweaver במקרה שלי מותקן לי רק lightbox Galer widget אז אני מסמן את זה, יש לי פה אפשרות לבחור איזשהו פריסט, כלומר יש פה אפשרות לבחור פה כבר מראש עם איזשהו עיצוב אם זה כתום, אם זה לבן, אני אעשה כתום דווקא ואני אלחץ על אוקיי רגע שאני אלחץ על אוקיי אנחנו כבר נוכל לראות שיש פה את הקופסה הזאת שבתוכה יש איזשהו צבע כתום ותמונות שימו לב שאת התמונות אני כבר הכנתי מראש ואני יכול להחליף את התמונות הקטנות האלה בתמונות אמיתיות שאני הבאתי והן קיימות אצלכם בתוך תיקיית האימיג'ז בתוך האתר בתוך תיקייה שנקראת גלרי זאת אומרת גלרי נמצאת בתוך האימיג'ז אז זה נכנס לתוך הגלרי ושימו לב שיש פה small ויש פה big וכמובן אני צריך במקרה של הסורס, להגדיר לו את ה thumb thumb זה אומר תמונות קטנות אז לכן אני צריך להגיד לו small ואז אני פשוט אסמן כל תמונה, נגיד לו לא אוקיי. כנ"ל גם תמונה הזאת שימו לב שכרגע זה לא נכנס לגודל, אנחנו תמיד נוכל לשחק בזה אנחנו תכף נראה איך אנחנו עושים את זה ועכשיו מה שישאר לי לעשות אני יכול קודם כל להיכנס ל-CSS בשביל להגדיר את זה אם אני אעשה גם Alt-Click איפשהו על הרקע אני תמיד יכול גם לראות איפה אנחנו משנים את הגודל במקרה שלי אפשר לראות שה-Wיד 540 אז אני לוחץ קליק זה מביא אותי ישירות לקוד שמשהו מוסיף אני מגדיל את זה קצת יותר אני אעשה את זה 760 אפילו יותר אני חושב, נעשה את זה שוב, נעשה את זה 960. אוקיי, okay, ונחזור לדיזיין, yeah. ויפה, עכשיו אנחנו יכולים לראות את התמונות בגדול, אנחנו נסמן את התמונה, שימו לב שיש לה גם לינק, לכל תמונה יש את הלינק, והלינק הוא למעשה התמונה הגדולה. אז אני הולך ללכת לגלרי, לביג, וזו תמונה גדולה אוקיי okay, אחרי שעשינו את זה למעשה קישרנו את כל הכישורים שצריך לתמונות הקטנות ולתמונות הגדולות אז אנחנו עכשיו יכולים לעשות סייב סייב על שימו לב שעכשיו הוא הולך להציג לי את כל התמונות האלה שאנחנו רואים כאן שהוא הולך לייצר ואני הולך להגיד לו אוקיי ברגע שאני עושה את זה אפשר עכשיו לעבור למצב תצוגה בכרום אוקיי בוא נראה מה יצא לנו שיש לנו כאן איזושהי בעיה אנחנו לא רואים את התמונות בכלל וגם לא את האייקונים שצריכים להתלוות אליה סביר להניח שאנחנו לא רואים את האייקונים יש לנו פה בעיה של נתיב הכתובת למעשה של התמונות אז אני אסגור את הקובץ ואנחנו ניגש ונחפש את הבעיה. קודם כל אני חושב שמה שאולי כדאי שאני אעשה זה פשוט אחליף את השמות של התמונות שלי שנמצאות כרגע בתוך הגלריה לתמונות יותר טובות כמו למשל פיק אחד ביג או פיק אחד שמאל אז אני פשוט אקרא להם ככה אני אעשה פיק אחד ביג בוא נעתיק את זה ונדביק את זה כל פעם מחדש אנחנו נחליף את המספר אנחנו נעשה Don't Update, אני לא אעדכן לא את זה, אני רוצה לראות עדיין אה, למה זה קורה נחליף את זה ל-2, 3, 4, ו-5 אוקיי, נעשה את אותו דבר גם בשמאל רק שאני אקרא לזה פיק אחד שמאל גם פה אנחנו נעשה דאונט אפדייט אנחנו נחליף את זה לשתיים שלוש ארבע וחמש אוקיי עכשיו אני יכול לקחת את כל התמונות האלה אני יכול להעביר אותן ישירות לתוך התיקייה של האימג'ז מבלי לשים אותן בתוך תיקיית גלרי בואו נראה כשזה עבר אוקיי, כבר אנחנו רואים אותן פה וגם את הביג אני הולך להעביר לאימג'ז את הגלרי אני פשוט אמחק נעשה so delete ונמחק את זה ונוודא שעכשיו זה הכל למטה אוקיי okay. ואנחנו פשוט נחליף את זה פיק אחד שמאל פיק אחד ביג כנ"ל גם פה פיק אחד פיק שתיים שמאל פיק שתיים ביג וכמובן גם כל השאר זה קצת דרך מאוד סיזיפית לעבוד בה אני מתאר לעצמי שיש גם עוד תוספים שהם קצת יותר טובים מזה אבל זה מה שיש כרגע אז אנחנו נסיים עם זה ואחרון חביב אוקיי ודבר נוסף יש גם בתוך הקוד אופציה לעשות את הנתיב של ה... מיקום של התמונות שהן מתלוות בעצם ביחד עם הגלריה אז אני פשוט אמחק את הסלאש הזה כי הוא מיותר לחלוטין אנחנו לא משתמשים בכתובות אבסולוטיות אנחנו משתמשים בכתובת יחסית ולכן אנחנו לא צריכים את החץ אני הולך לעשות סייב אול ואנחנו עכשיו הולכים להציג את זה בתוך הדפדפן בואו נראה מה יצא אוקיי בואו נביא את הדפדפן ונוכל לראות עכשיו שקודם כל רואים את כל התמונות דבר ראשון, ודבר שני כשאנחנו נלחץ אנחנו באמת נראה את התמונות כמו שהן ויש לנו פה נקסט ויש לנו פה פריוויוס ואנחנו יכולים לעשות קלוז ולהעביר עם החצים ימינה שמאלה זה תוסף מאוד מאוד נחמד אבל ראיתם שהיו לנו קצת בעיות בעיות של נתיב כי הקבצים האלה מגיעים מוכנים כבר ביחד עם קובץ ג'אווה סקריפט וקובץ CSS. צריך קצת לשבת ולהסתכל באמת מה מתאים ומה לא מתאים ולסדר את זה לפי הצורך שלנו בשיעור הבא אני הולך לדבר איתכם על Extension Manager שזה גם כן מערכת שדרכה אנחנו מתקינים כל מיני תוספות לתוכנה